ערב טוב לחברי החוג לתקשורת. לא, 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 לא. התכוונתי לומר חברי וחברות החוג לתקשורת במכללת אורנים. אז איפה זה פגש אותנו השנה? התחלנו את השנה בכנס בנושא הרטוריקה של התקשורת בזמן מלחמה, וגם יצאנו לסיור קופרודוקציה בתל אביב. לא אומר לכם כלום, אה? צחוק מושתק. במגזין. הסטודנטים והסטודנטיות שלנו מפרסמים כתבות ותמונות. איזה דבר מטורף זה. לפני שאתם מעבירים ערוץ, תראו מה מחכה לכם. בעוד שעה, בעוד שנה, יהיה שמח, אני תמיד חוזר על המנגינה, אני לא מאמין איך שכחתי, הבום בפריים. שנה של יצירתיות, של חשיבה, של הרבה אתגר בלימודים. שנה טובה גם למרצים ולמרצות שלכם. אני מאחלת שהשנה הזאת תהיה טובה כמו השנה שעברה, שהייתה מלאה באנרגיות טובות והרבה מאוד יצירתיות, ועשייה למען כולם, אחד למען השני וגם למען הקהילה שסביבכם. מאחלת לכם להמשיך לעשות סרטים טובים כפי שהיו ולהצליח בכל מה שאתם עושים. שנה טובה ומתוקה. אני שיר, סטודנטית לשנה א', חינוך מיוחד ותקשורת. האמת היא שאני ממש מתרגשת, אז אני מאחלת לכולנו בהצלחה, שתהיה לנו שנה טובה. ובינתיים תהנו מהנוף בדבריה. רגעים אל היקרים, המון הצלחה בסמינריונים, אז הם בהחלט יצטרכו אותה. תזכרו, זו השנה האחרונה שלכם שאתם באמת סטודנטים. אז תהנו ממנה, ותשקיעו, ותלמדו קשה, כי אחר כך מתחילים החיים האמיתיים. שהמון הצלחה בלימודים. אתמנה לכם שנה דרסיה מופקה. וכל עם אנתם בחיים. תור נציגת שנה א' וחצי, אני רוצה לברך את שנה א' היקרים והיקרות. הלוואי שנזכה להכיר אחד את השני, ללמוד ולהתפתח לאורך כל הדרך. שתהיה לנו שנה מוצלחת, נעבור את זה ביחד. כל הסטודנטים בשנה ב' בתקשורת, תהיה שנה טובה ומדהימה ונפלאה, שנצליח ונסגשג. אתכם דש חם מניו יורק! ותראה את מי השגנו באיכות מיוחדת עבורך, ליאור. תשמעו, אתם נכנסות ונכנסים למקצוע לא פשוט. קשה מאוד היום לעבוד בתקשורת, אבל מצד שני שליחות ככה גדולה, ענקית. תבלו, תהנו, תצליחו, שנה טובה. פריצה בשידור חי. הפעם דוקטור פרידמן, אין כל סיבה לבהלה. שלום ובוקר טוב לכל הסטודנטיות והסטודנטים במכללת אורנים. בדיוק. אנחנו רוצים באופן אישי... מאוד אישי. לברך אתכם בשנה טובה. מצוינת. בחתימה טובה. גם זה. בשמחה ואושר. וענק. ולהצדיע לכם על הבחירה בחינוך, גם בתקשורת, אבל בעיקר בחינוך, ובכל מיני תחומים שאנשים כבר די בורחים מהם בשנים האחרונות, נכון. ואתם דבקים במטרה, אז שיהיה בהצלחה. והסטודנטים לתקשורת מוזמנים לפה, אם רק תרצו. גם החינוך. שנה טובה. ומתוקה. Life is much more simple when you're young.